הראשון לציון, רבה הראשי של ירושלים, הרב שלמה עמר, הוא אתמול בירך את הלוחמים שלנו דרך הקשר מהחמ"ל המבצעי, רגע שרק אצלנו זה יכול לקרות פשוט, אין כן. דרך אחרת, בואו נראה את זה. משהו לא שגרתי, הרב הראשי לישראל נמצא כרגע ב-10 א', השאלה אם הוא יכול בכמה שניות לברך את הכוחות שלנו עבור. השם יברך אתכם, ישמור על הקדוש ברוך הוא יברך אתכם, ישמור עליכם, יגן עליכם, תיכנסו לשלום בכל מקום שאתם צריכים ותצאו בריאים ושלמים, חזקים ושמחים, ותחזרו לבתיכם ומשפחותיכם בשמחה, בעטרת ישועה וכתר ניצחון. ויברך גם את המגד אירועי בן ברוריה, השם ישמור אותו ויגן עליו עם כל החיילים, עם כל הגדוד. תחזרו כולכם שלמים ובריאים ושמחים, ונאמר אמן. אמן, אמן. אנחנו מצטרפים לתפילה. מצטרפים פה לאמן, אי אפשר שלא.